נראית לכם דתייה שם? חצאית המכנסיים. איפה? זאת עם החצאית. נראה לי קצר מדי. לא אחי, לא קצר מדי, נראית אחלה. זה דתייה? אחי, מי אתה מדבר? נו, האיש שם! חבר'ה, לא יודעים להגיד לכם, היא בדודה. שלי. יום 12 יום נשיא לפני אשר הגיע לבן עופרן קורבנו קרת כסף אחת 30 ו100 משקלה מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש שניהם מלאים סולת בלבב השמן למנחה כף אחת 10 זהב מלאה כתורת הר אחד בן בקר איל אחד כבש אחד בן שנתו לעולה שעיר עזים אחד לחטאת ולזבח השלמים בקר שניים עם המשך כזמר שנה זה קורן יהיה במובן יום 12 יום נשיא נפגיד אחלה אליאן קורבנו קר כסף אחד 30 משקלה מזרק אחד כסף 70 שקל קודש שניהם מלאים סולת בשמן אחד אף אחת 10 זהב מלאה כתורת הר אחד בן בקר איל אחד כבש אחד בן שנתו לעולה שעיר עזים אחד לחטאת ולזבח השלמים בקר שניים עם המשך קום. חזק בראש, יישר כוח גדול, יישר כוח גדול. יישר כוח. אז מה? מישהו בא לתרום דם? לא, תרמתי כבר. בעבודה. נראה לי אני 34 קילו, לא יודע אם מותר לי. לא, אני לא אכלתי מספיק. וואי, אני ממש רוצה, אבל עדיין לא התפללתי. חסר לי כרומוזום. קיצור, תשמעו, נראה לי בקצב הזה אני בונה איזה הול מתחת לאולמן או משהו. מה מדברים? שאו, מה קיבל מנות הבחור? מקום 784 ברשימת המתנה. מבין אותך, אחי. שנה שעברה עשו לי את המוות עם הבקשה, והשנה אבא שלי פשט את הרגל כמו כלום נכנס. טוב, אחי! אבל לא טוב, כמוני. בחיים שלי לא אפילו פזלתי לי ברשימת המתנה. מגיש בקשה, מקבל. חלק. וואלה? איך זה? אחרי צה"ל, 30%. אכלו לי כל המפרקים ביד ולבמה. וואי, נצטער, אחי. שטויות. אחי, היום המצב בישראל, מי לא היה מוותר על כמה מפרקים בשביל איזה חתיכת דיור? רגע, מה, אז כולכם קיבלתם מעונות כאן? בודד בארץ. מה, ההורים שלך בחו"ל? ההורים שלי נהרגו כשהייתי בן 3. סבתא שלי גידלה אותי ואת האחי. כבר 5 שנים לא מזהה אותי, לא את האחי, לא את הכלב, לא את התוכי, לא את אף אחד. סליתי. ראיתם לי עונה. סבתא, אחינו. סיפור עם הסבתא קורע לב. אני יודע, אפילו במיזם הם לא מתקשים עליי להגיש בקשה. לכבדים? מה, תגיד, אין לך משהו שאתה יכול לעשות? ההורים שלך בקו בריאות? אחי, משהו? אני אגיד לך, ברוך השם, יום. ואחים, מתחת לגיל 18, אין לך איזה מרדקים כאלה? איפה? יש לי אח אחד גדול, לפני חודש עשה אקזיט. איך חשוב, פאקים? אחי, אתה חתיכת מבוי סתום. אין לך איזה אלרגיה מוזרה, בעיה פסיכיאטרית, חסר לך כרומוזום. זה לא אתה שגר בקצה הארץ? איפה? קיסר, עזוב, אני אהיה בסדר. תהיה חזק. כן. טוב, מישהו צריך טרמפ, אני יורד למרכז. וואלה? אפשר לך פולן? בטח, תמיד. בא בדלק וזה, נשתתף. צריך, דלקן. לא, בא לך. רגע, מה זה דלקן? אז מה, נשארים שבת? מי ישכוח בשם? שמע, אני אצל יחיאל. אחי, התחתן. אחי, התחתן? כן. תראה, מזל טוב!